כל המנויים העיקרים של אבישק פרארי, והיום בסרטון אני רוצה להראות לכם רכבי פרארי אמיתיים למכירה, לא דגמי פרארי רכבי פרארי אמיתיים למכירה, דרך אתר האי-ביי. אולי כן ידעתם ואולי לא ידעתם, יש באמת אפשרות לרכוש רכבי פרארי באי-ביי, והמחירים שם הם הרבה יותר זולים מהמחירים שיש בארץ למשל. על כל מיני פרארי, 458 איטליה, כל מיני פרארי חדשות, אני לא מדבר על פרארי עשמנות. אני בכללי, אישית אני רוצה להגשים לעצמ ולהביא לעצמי פרארי אספנות דרך האתר הזה אי-ביי בעתיד הרחוק, לא בעתיד הקרוב. ואם זה לא יהיה דרך, לא יהיה דרך האתר האי-ביי, אז זה יהיה דרך יד שנייה, למרות שרוב בעלי פרארי בישראל שיש להם פרארי אספנות, הם לא נמכרים, הם קונים אותם והם שומרים אותם. אלה אספנים ואוהבי פרארי רציניים כמו אבישק, כמוני. רוב הפרארי שיש, לה... רוב הפרארי שיש בארץ למכירה ביד שתיים, אלה כל מיני פרארי כמו קליפורניה, 458, 488. כל מיני דגמים חדשים, לא ישנים, נדיר מאוד למצוא דגמים דגמי פרארי ישנים למכירה, אבל מהווים אותם דרך איביי. פרארי ומזארטי, כלומר אוטו איטליה לא מוכר דגמי פרארי אספנות, פרארי ישנים, רק פרארי חדשים. ויד שנייה, אני לא יודע אם הם מוכרים, אבל בתכלס אני יודע שאפשר לרכוש פרארי בארץ דרך יד שנייה, ודרך פרארי ומזארטי אוטו איטליה, ודרך איביי. אולי יש עוד כל מיני דרכים, אבל זה מה שידוע לי. אז בואו נעבור למחשב ונראה כל מיני פרארי ב-ebay למכירה. והמחירים שם, אני מבטיח לכם שהמחירים באמת לא כמו בארץ, ממש ממש טובים שם. אני כבר רוצה להגיד לכם שלא כל מי שמוכר פרארי דרך eBay הוא אמין והכול ב-100%. תמיד צריך לקוות שהמוכר של הפרארי הוא בן אדם אמין והכול תקין ואין תקלות בפרארי ושום דבר לא מזויף בתהליך הקנייה. זאת אומרת שהכסף... לא נעלם עם הקונה ובסוף אתם לא מקבלים פרארי, זה יכול לקרות ואני די בטוח ומאמין שזה, כבר, שזה קרה לצערי הרב לאנשים כי תמיד יש נוכלים לצערנו הרב ברשתות האלה או, או אנשים שמוכרים פרארי ויש להם תקלה או מה שזה לא יהיה, הם אפילו די שבורות לצערי הרב והם לא בדקו וזה גם סיבה למה הם מכרו אותם אז כשלוחשים פרארי באיביי -E -E, צריך להתייעץ עם חבר'ה שבאמת רכשו אם זה לא פרארי, רכבים אחרים, אבל מומלץ פרארי, כי אתם רוצים להביא פרארי. במידה, ואם אתם רוצים להביא פרארי. אתם מבינים? אז מה יש לנו פה? יש לנו פה פרארי קליפורניה T מדהימה. הצבע האדום עם השילוב של הצבע השחור של הגג, והג'אנטים בצבע, הג'אנט בצבע כסוף, לבן, איך נקרא לזה? אני חושב שזה לבן, חבר'ה. אני חושב שזה לבן. ויש פרארי קליפורניה T אחת כזאת בישראל, באותו צבע. יש מעל... יש uh, כמה פרארי קליפורניה T בארץ, אבל הם בשלל צבעים שונים. אחת לדעתי היא כמו, היא בול כמו שאני מראה לכם עכשיו. אדום בשילוב של שחור ועם פנים בצבע בייג' כמו זה, כזה, משהו כזה אם אני לא טועה. ואפילו ההגה בצבע בייג' כזה, והוא לא שחור כמו בפרארי קליפורניה שיש פה למכירה. פרארי קליפורניה T. אני מציין שפרארי קליפורניה T ופרארי קליפורניה זה לא אותה דגם. הפרארי קליפורניה T זה דגם יותר חדש עם טורבו אפילו, אני לא טועה, והפרארי קליפורניה זה הדגם היותר ישן. ובארץ למשל יש את שני הדגמים האלו, פרארי קליפורניה ופרארי קליפורניה T. אז הפרארי הקליפורניה T היא מאוד מיוחדת, מאוד יפה, היא במחיר של קרוב ל-440 אלף שקלים, שזה מצוין, אבל עוד פעם, אני לא יכול להבטיח לצופים ולעצמי שאם יש לי את הכסף הזה ואני רוצה לקנוש, לרכוש את הפראריה, אז הכל קורה ב-100%. אי אפשר לדעת, צריך לבדוק את זה לעומק, חבר'ה. זה כמו לרכוש דירה, תמיד צריך לבדוק דברים כאלו. אני לא יודע באמת אם זה כמו לרכוש דירה, אבל כשהתכוונתי לזה, אז כוונה שבאמת צריך לבדוק את הדברים האלה לעומק. ובתכלס, אם בוא נגיד שהמחיר שלה, כמו שאמרתי, הוא קרוב ל-40,000 שקלים, אז ב... בואו נגיד שנעלה קצת במחיר וקונים ובאמת אתם יכולים להביא את הפרארי קליפורניה TA ב-800 אלף שקלים אפילו נעגל יאללה למיליון שקלים יאללה עזבו 800 אלף שקלים ועזבו ותעזבו את המחיר של 440 אלף שקלים מיליון שקלים זה לדעתי נראה לי מחיר פצצה לפרארי קליפורניה T במצב כזה יש לנו פה אחלה אחלה של רוכב אופניים בתמונה שימשיך לרכוב, לרכב, לרכוב, איך שאומרים. אז בקיצור, זה אחלה מחיר. למה? כי אני ראיתי פרארי קליפורניה בישראל, רגילה, לא פרארי קליפורנית, כי קרובה לקר... המחיר שלו קרוב למיליון שקלים. 800,000 שקלים, 700,000 שקלים, והיד גבוהה, יד שלישית, יד רביעית, ופה יש לנו פרארי קליפורניה, תיא, שנת 2015. מה ש... איזה עוד נתונים אני יכול להביא לכם פה? אני... אם אני נותן לא איזה מכרז. בואו נראה, רגע חבר'ה, קצת נתקע לצערי הרב, אני לא רואה פה עוד פרטים, רגע הופה. אוקיי, שנה 2015, מספר מייל 14,500 מיילים, מספר צילינדר, לא, אני לא רוצה מפרט טכני של הפרארי עצמה, איזה יד, אה י... בעלות, הנה, יד שנייה. בקיצור, מה שאני רוצה להגיד לכם, שזה לדעתי דיל פצצה, כי... פרארי, קליפורניה רגילה, היא ממש יקרה לעומת הפרארי קליפורניה TA. ומן הסתם שתמיד בחול רכבי ספורט, רכבי יוקרה, אני אומר בכללי, אני לא מדבר על פרארי ספציפית, אבל זה קשור גם לפרארי, תמיד המחירים שם יהיו הרבה יותר טובים. ואם זה יד, שת... יד שנייה, יד שלישית, דרך eBay, דרך מקומות כאלה, אז זה רק בונוס לדעתי. כי בארץ ביד 2 המחירים הם מאוד יקרים לעומת יד 2 בחו"ל, אי-ביי, אתם מבינים? אז בקיצור, הדיל לגבי הפרארי קליפורנייתי שאני מראה לכם פה הוא פצצה גם לא ב-440 אלף שקלים. כמובן יש את כל הקטע של ההובלה של הפרארי עצמה והביטוח של ההובלה, כן כן, אם לא ידעתם, כשמביאים רכב כזה אז מן הסתם אמורים לבטח את הרכב הזה. גם כשאתם אה, אמורים לקבל אותו בשביל, כאילו, העברה. כשלא נוסעים או מה שזה לא יהיה, אי אפשר לדעת מה יכול לקרות באונייה הזאת, פתאום משהו יקרה לה, למרות שהיא נמצאת בתוך מכולה. אבל עדיין צריך ביטוח, כי זה רכב מאוד יקר, ויש כאלה מאוד נדירים, פרארי מאוד נדירות. אז צריך לדעת, זה, יש עוד כל מיני עלויות, מלבד המחיר של הרכב. עם קונטיינר כזה, ששם הפרארי תשב, הרי לא מביאים את זה במטוס או במסוק. למרות שבמטוס אפשרי, מסוק לא אפשרי, אבל לרוב אה, רכבים מגיעות לארץ דרך אוניות. ואז הם אה, נמצאים בנמל, כל מיני, נמל אשדוד, נמל חיפה אם אני רוצה, יש כמה כאלו בארץ. בקיצור, מה אני יכול להגיד לכם? הפרארי פה לדעתי היא במצב מושלם, ממש בונוס, היא ממש יפה בעיניי. אה, האם היא עברה תאונה? לא נראה לי שרשום פה, כאילו אמור להיות רשום פה, אבל לא נראה לי. אבל אה, יש כאלה שזה בסדר להם. למה? יש כאלה שמחפשים פרארי שעברו תאונה, כי אז אה, המחיר הוא משמעותי יורד, וזה טוב להם, הם משפצים את הפרארי, וזה טוב להם. אז בואו נעבור לפרארי השנייה, ובואו נראה מה איתה. מה יש לנו פה? פרארי שכמעט כל בן אדם אוהב את הפרארי הזאת, פרארי 458 איטליה, לא לא סליחה, איך איטליה? 458 ספיידר, התבלבלתי בגלל הגג השחור, אז זה קצת לא נראה שזה גג נפתח, אבל זה גג נפתח, 458 ספיידר, באמת זה רכב, הרבה מגדירים את זה כאגנה של פרארי. רכב מאוד מאוד יפה, רכב אחד היפים של פרארי עם הסאונד אחד היפים של פרארי, עם מנוע אחד הקטלניים של פרארי, מנוע אטמוספרי לא טורבו, ובאמת יש לו סאונד פצצתי לגמרי, כל אחד אה, נראה לי יסכים עם מה שאני אומר, ויחשוב כך. מלבד אלה שלא אוהבים פרארי בכללי, או לא מכירים פרארי, את הפרארי הזאת ספציפית בכללי. אז יש לנו פה פרארי 458 ספיידר משנת 2013 בצבע, כפי שאתם רואים, לבן משולב עם שחור, ג'אנטים שחורים, אני הייתי מוותר על זה. למרות שזה מתאים עם הגג, כי הגג בצבע שחור, גם החלונות פה, החלונות פה הם די מושחרים. והיא משנת 2013, כפי שאמרתי, והיא למכירה ב-200 אלף דולר, שזה יוצא כמעט 630 אלף שקלים, שזה מצוין. כי בארץ אני לא ראיתי פרארי 458 איטליה למכירה, או 458 ספיידר למכירה, ואם כן, אני יודע שכל התמונות של הפרארי 458 ספיידר ההיא, ואני אראה לכם קצת תמונות, אם אני לא ראה, אם אני לא טועה, פה נראה לי הוא רשם את השם משתמש שלו באינסטגרם, אני רוצה להאמין שאני צודק, אני לא יודע. אם לא, אז זה סתם איזה שם של הלוגו של החברה שלו, שם כלשהו. שהוא בחר להדביק אה, את זה ברכב, אבל אם אני לא טועה, יש פה תמונה של הסמל של אינסטגרם, אני לא מצליח לראות, זה רחוק. בסדר, לא נורא. אה, הפנים שלה בצבע אדום, משולב עם שחור, אני, אתם יודעים שאני אוהב רק אדום, אבל בסדר, המושבים הם בצבע אדום, וההגה גם בצבע אדום עם קרבון פייבר. זה הסמל האגדי. באמת, זה אם יש פרארי 458 איטליה או 458 ספיידר למכירה ואני יכול לרכוש אותה ואין לי את הסמל הזה מקדימה, אני לא קונה. אבל אני כן אתאכזב אה, ואני רוצה להבין מדוע זה קרה ולמה זה קרה ואיך זה קרה ולמה לא מתקנים את זה. באמת, הפרארי 458 איטליה לדעתי יותר יפה מ-488 GTB למשל. רק בגלל הקטע הזה של הסמל. ככה היא נראית. הוא צריך לטפח את הרצפה שלו, היא די מטונפת, אבל זה לא קשור למכירה של הרכב. נראה לי בן אדם סבבה, אבל אי אפשר לדעת, צריך לבדוק את העומק. הכוונה שלי שהוא נראה לי אה, מוכר בסדר, אבל בתמונות פה הוא די בסדר, למה? כי הוא מלא, הוא העלה פה אה, לא מהתמונות של באמת כל פינה ברכב, של הפנים, של הג'אנטים, של החלק האחורי. מעניין אם הוא העלה פה תמונה של ה... של המנוע. סתם ככה מעניין אותי. אם אני לא טועה, זה שקוף או שזה קרבון פייבר וואו, אני פה מתבלבל. אני פה התבלבלתי פעם ראשונה בהקשר לפרארי. תפסתם אותי. נתפסתי, איך שזה נקרא. יש פה, רשום פה את הלוגו של פרארי. עד כמה שידוע לי זה אמור להיות פה. עכשיו, אולי ב-458 ספיידר זה קצת אחרת, אבל זה נראה לי בפנים, נראה לי הוא עשה פה קומבינה. זה אמור להיות סגור, והוא עשה נראה לי זכוכית, אה, שזה די מגניב, זה תוספת כזאתי. וזה לא בא ככה, חבר'ה, אז זה אה, אחלה פיצ'ר. בואו נראה עוד תמונה כזאת של המנוע. כן, הוא עושה פה זכוכית, זה מגיע ככה, זה מגיע הכל מכוסה במכסה. אבל הוא עשה קטע שאפשר לראות חלק קטן מהמנוע. ואת הקיטוב של פרארי, הוא הכניס אותה בפנים, לא יודע מה הוא עשה פה. באמת מעניין מה שהולך פה. בואו נראה איזה תמונות אני יכול להראות לכם, של הפנים כמו שאמרתי לכם, ככה הפנים נראה, כמו שאבישק אוהב. חבל שהדשבורד לא בצבע אדום, ושהתחתית של הפרארי לא בצבע אדום, איפה שהרגליים שלנו נמצאים, איפה שהדפשות. ואני הייתי מעדיף הגה כולו אדום מאשר הגה אדום עם קרבון פייבר, כי הקרבון פייבר שחור. אני לא הייתי מעדיף קרבון פייבר אדום מאשר קרבון פייבר שחור. מעדיף קרבון פייבר שחור מאשר אדום. אבל אני מעדיף בכללי הגה אדום. מעניין באיזה צוו החגורות פה? בואו נראה איזה תמונות אני... מה מעניין פה? יפה. כן, אחלה. וואי, לא נראה לי שאתם רואים את זה באדום. הפעלתי פלאש. מקווה שתראו את זה באדום כמו שאני רואה את זה במו עיניי. אבל דרך המצלמה זה לא נראה ככה לדעתי. מרשים, פה רשום מספר כלשהו שאני לא יודע מה זה. בסדר, שיהיה. אוקיי, זו הצעה פומבית, מכרז כפי שנקרא, אם אני לא טועה. אוקיי, בתיאור הוא רשם רכב יפה, אם אני לא טועה, הוא רשם רכב יפה, סופר אמין, מגישים תמיד פרארי. נראה לי שהטרנסלייט קצת, הגוגל טרנסלייט פה קצת עשה עבודה לא טובה. אוקיי, הופה, וואי וואי וואי, יד רביעית חבר'ה. יד רביעית. פרארי 458 ספיידר יד רביעית. זה קצת מפתיע אותי, אבל אם זה היה בישראל זה לא מפתיע אותי, כי ישראלים נוהגים להחליף לא מעט פעמים ידיים בפרארי. יוצא רכב חדש, קונים, שהוא לא פרארי. יוצא פרארי חדשה, אז מחליפים. אלה עוד, בסדר, לפחות אלה שאוהבים פרארי, אבל בכללי, יש הרבה שפשוט מחליפים כל רכב על, כל רכב יוקרה, אתם מבינים למה אני מתכוון. מספר המיילים, שמונה, כמעט אלף, זה, זה 18,800. אבל מפתיע לי שזה יד רביעית, אבל בסדר, אם... אני הייתי, אני אישית מעדיף, אם אני רוכש פרארי דרך אי-ביי, לטוס ול... ולנהוג עליה, ולראות את הבעלים, לראות קצת מה ההיסטוריה, כאילו באמת, לא ככה דרך ה... זה לא עכשיו אתם מזמינים איזה חליפה של איזה נייק או של אדידס. חבר'ה, חבר אתם קונים פה רכב, ולא סתם רכב, רכב על, פרארי. אז אני הייתי, על הכיפאק, מטיס את עצמי לאיפה שהבן אדם אה, גר, ובאמת הייתי עושה, איך אומרים? טסט דרייב, נסיעת מבחן ובודק אותה שם והכל זה והייתי לוחץ לו את היד כמו דונלד טראמפ נשיא ארצות הברית ובאמת אם הכל היה טוב אז הכל היה הולך חלק. אבל כן הייתי קונה דרך אייביי בעצם אבל בשביל זה הייתי רוצה לבדוק את זה הרבה יותר טוב הרבה יותר מקצועי ולראות את הפרארי במו עיניי ולהחליט. כי בתמונות אי אפשר לדעת אתם רואים תמונות אוקיי וואו הפרארי מושלמת אבל אי אפשר לדעת אם יש משהו מתחת לפרארי שהוא אולי שבור, אולי תחתית, אולי יש איזה חול באיפשהו מקום. צריך לבדוק הכל, חבר'ה. ואין יותר טוב מלבדוק, זה פשוט להטיס את עצמכם לאיפה שהמוכר של הפרארי, ופשוט לראות את הפרארי ולעשות לה נסיעת מבחן ובדיקה, ואולי לעשות מפגש קטן, פתאום יביא את החבר'ה שלו שהם גם בעלים של פרארי. זה יהיה דווקא מגניב. כי זה לא מה שמצופה. הוא יכול להפתיע, אי אפשר לדעת. ובואו נעבור לעוד פרארי. אז בסך הכל, אני מבסוט על הפרארי הזאת, 458 ספיידר שנת 2013. למרות שקצת הופתעתי מהבעלות שהיה היה לה, כאילו עד כה היא בארבע בעלים, יד רביעית. אבל בסדר, זה לא אומר שאני אישית לא, הקנה, לא הייתי קונה אותה. לא, לא בגלל שפרארי אהבת חיי. בכללי, לא נראה לי שזה חמור שהיא יד רביעית. בסדר, כל עוד היא במצב פצצה... אז על הכיפאק הייתי לוחש אותה. ועוד פעם, המחיר פה זה המשחק הגדול. אם היא הייתה יד רביעית בארץ, אז היא הייתה נראה לי גם עדיין מעל מיליון שקל. אולי, אם פחות, אז אולי 900 אלף שקלים, אבל לא כמו פה שזה 630 אלף שקלים. יש הבדל משמעותי במחיר, וזה קשור לרכב, מה המצב של הרכב. כמה ידיים הרכב עבר, כמה קילומטראז' הוא עבר, מה ההיסטוריה שלו, עבר תאונה, לא עבר תאונה, עבר צביעה, לא עבר צביעה, דברים כאלה, חבר'ה. כמו בכל רכב, רק שברכבים כמו פרארי זה הרבה יותר משמעותי, הרבה יותר צריך לבדוק את זה. טוב, חבר'ה, הבאתי לכם פה פרארי מאוד מיוחדת, פרארי מאוד מיוחדת בגלל הצבע שלה, אבל זה ציפוי, אפילו העלה פה תמונה שהיא, אפשר לראות שהיא... בצבע שחור, מבריק, נקי, והוא עשה ציפוי של צבע מאוד מרשים ומאוד מיוחד בעיניי, אבל זה בסדר, בסך הכל זה יפה, זה בונוס, וזה גם נראה לי מגן על הצבע המקורי של הרכב. זה תוספת כזאת, אפשר להחליף, והציפויים האלה הם מאוד מאוד יקרים, ויש לנו פה פרארי 599 GTB משנת 2008 למכירה ב-300, קרוב ל-300, בוא נגיד שזה 335,000 שקל. 105 אלף דולר, 104 אלף דולר, לכם תמונות של הפרארי 599 GTB שנת 2008. ג'אנטים שחורים, כפי שאני, ממה שאני רואה זה לא נראה לי ג'אנט מקורי. קליפרים בצבע צהוב, יפה בעיניי, זה קצת בונוס תוספת, אבל בואו נראה מה יש לנו פה עוד. הפנים של הפרארי בצבע אחיד בלבד שזה שחור. שטיחים שחורים, הכל פה שחור. מזל שבהגה יש קצת אה, צבע מכל השחור הזה. ויש פה, לנו פה גם קרבון פייבר בפנים של הפרארי. ויש לנו פה תמונה של הלוח שעונים, של המנוע שזה מאוד יפה. אולי נעשה... לא, זום לא יעזור פה. רגע, לא, איך מה עשיתי? לא, אי אפשר להגדיל פה. הופה, כפי שאמרתי, צדקתי. הג'אנט פה הוא לא מקורי של פרארי, זה ג'אנט אחר, אבל הוא מקרבון פייבר. לדעתי שזה שווה לא מעט כסף, אבל אני לא הייתי רוצה את הפרארי הזאת עם הג'אנטים האלו. אבל אי אפשר להגיד את זה למוכר מן הסתם, אני הייתי מחליף אותם בעצמי. אני לא הייתי בוחר את הג'אנטים האלו לפרארי ההיא. אם הייתי רוכש אותה, ואם הפרארי ההיא הייתה שלי. לא יודע למה, יש, יש פה מלא תמונות של הג'אנטים. כאילו, מה, מה, מה הולך פה? יש פה איזה ארבע תמונות של הג'אנטים בלבד. או שזה טעות, או שהוא פשוט רוצה נראה לי למכור את הג'אנט מלבד הפרארי. רגע, רגע, נראה לי שזה ג'אנט 1 וזה ג'אנט 2, שזה לא אותו ג'אנט, או שאני סתם מתבלבל כי זה דומה. בואו נראה רגע ביחד. יש לנו פה, או מה אני עושה, יש לנו פה חישוק עם שלוש יציאות. 1, 2, 3. בואו נראה בתמונה הראשונה. כן, אותו דבר נראה לי. אז למה יש פה ארבע תמונות של הג'אנט? אה, דיסק אולי. רגע, רגע, למה ככה? עכשיו הבנתי פה. וואו, משהו פה לא מסתדר לי. תראו. תראו את הגודל של הדיסק, של הדיסק של הברקס, תראו איזה גדול, הוא כמו צלחת, ותראו עכשיו, או שזה קשור למצלמה, חבר'ה, מה אתם אומרים, וגם פה, הקליפר, אה, עכשיו נפל לי הסימון, יש מצב שהוא צילם תמונה של הג'אנטים מקדימה וג'אנטים מאחורה, וזה לא באותו גודל, הגודל של הדיסקים וגם של הקליפרים, עכשיו זה מה, שמרוצה, זה מה שמחזיר אותי לתמונה, לא אפשר איזה באס, רציתי לראות את התמונה של הפרארי, ככה, אבל אני לא, אני לא יכול, אני לא מצליח להבין. אני יכול אה, להבין שיש פה דיסק גדול, אז אם פה יש דיסק גדול, אז מאחורה אמור להיות דיסק קטן, כי יש פה, הראיתי לכם את התמונה, יש אחד גדול ואחד קטן, ומשום מה זה לא יסתדר לי. אז בואו נניח שזה ככה, בג'אנטים הקדמיים הדיסק הוא יותר גדול, ומאחורה, בג'אנטים האחרים שהם מאחורה, הם קטנים. אוקיי, okay, אז יש לנו פה את הפרארי 599 GTB שנת 2008, המחיר שלה הוא, כפי שאמרתי לכם, 335 אלף שקלים. בוא נראה איזה יד היא? יד שלישית. יפה, זה לא יד גבוהה לרכב משנת 2008. כאילו, אני מדבר על פרארי ספציפית, כמו שפרארי בארץ יש להם ידיים כאילו מטורפות. כאילו פרארי קליפורניה אחלה של רכב, רכב משפחתי אפילו, אפשר לציין למרות שלא נראה לי נוח לשבת מאחורה וישר הוא מגיע לאיזה יד שלישית, יד רביעית. וזה פרארי משנת 2008, אז הכל בסדר. בואו נראה, בוא נראה, בוא נראה את המספר מיילים שלו, את המיילס. הופה, זה קצת גבוה, זה קצת הרבה גבוה. קרוב ל-70 אלף, 70 אלף מיילס. אז הוא נסע, כן, הוא נסע הרבה, חבר'ה. אני לא יודע איך לפרש את זה לקילומטראז'. למרות שנראה לי יש אתר כזה, אבל uh, לפי המיילים פה, נראה לי זה די הרבה. אבל אחלה של פרארי, באמת. רואים פה תמונה של המנוע, אם אתם מצליחים לראות, נראה, זה לא נראה כאילו המנוע חדש, ומובן למה, כי זה רכב משנת 2008, אבל, uh, לא יודע, בעיניי זה כאילו נראה שהמנוע, לא רוצה להגיד על הפנים, אבל uh, צריך לעשות בדיקה למנוע מן הסתם. לא יודע למה, הוא נראה לי קצת מיושן יותר מדי פה, בתמונה. או שזה בגלל האיכות תמונה, אני לא יודע. בואו נסכם את המכירה של הפרארי 599 GTB שנת 2008. אם אני לא טועה, איזה V8? V12? נראה לי V12? לא, לא. איך V12? רגע, רגע, רגע. נו, מקודם היה רשום לי אחריות. לרכב אין אחריות, קיימת. מה זה הדבר הזה? איך זה עובד? מי נוסע עם פרארי בלי אחריות? לך מפה. למה הוא לא רשם לי פה מספר צילינדרים? מה זה הדבר הזה? איך זה עובד? זה בגלל שבתכלס eBay זה באנגלית, ופה הכל מתורגם לי לעברית, אז זה לא נראה לי הכל טיפ-טופ 100%. אז יש פה כמה דברים שהם לא מושלמים. הנה, כפי שאמרתי, למכרה מאת מוכר פרטי ולא כסוחר. אולי לא אמרתי, ואולי כן אמרתי, אבל אני אחזור על זה. לפי התמונות פה זה נראה לי כאילו זה בן אדם פרטי. בגלל שאני רואה שזה באזור מגורים, לדעתי שזה אזור מגורים של הבעלים של הפרארי. אבל אי אפשר לדעת, פתאום אתם קצת מגלים על הבן אדם, ופתאום אתם מגלים, והכל ש... כאילו בדרך ישרה, שיש לו אפילו סוכנות מכוניות. אבל לפי התמונות האלה, לדעתי זה נראה כאילו הוא מצלם בתוך הבית שלו. ולפי התמונה הזאת, נראה שיש לו חתיכת בית, אה? מן הסתם יותר שווה מהפרארי ההיא. בית מרשים. אבל אנחנו לא צריכים להתמקד אז צדקתי, מוכר פרטי ולא מסוכנות. דגם כפי שאמרתי לכם, 599, שנה 2008. האם זה שווה את זה? 335,000 335 שקלים לגבי הפרארי ההיא. <אח> כן, כי זאת פרארי, זה תלוי בבן אדם באיזה פרארי רוצה. למשל, אני בעתיד רוצה להביא פרארי הצפונות. איזה פרארי הצפונות? למשל, פרארי מונדיאל. אז נראה לי זה גם יהיה בערך ב-250,000 שקלים. ופה אני קצת צריך להוסיף, אני מקבל פרארי הרבה יותר אה, חדשה מהפרארי מונדיאל, אבל עוד פעם, זה, זה תלוי בבן אדם, באיזה פרארי הבן אדם רוצה, עוד פעם קצת, אה, תסלחו לי על זה, אני לא שם לב, אני מדבר ולא שם לב למה שאתם רואים, אז מה שרציתי להגיד לכם, שזה תלוי בבן אדם בתכלס, כאילו לא יש הרבה רכבי אה, פרארי שאתם יכולים להביא במחיר הזה, 335 אלף שקלים, אם זאת הפרארי ההיא ואם זאת פרארי השפנות. הכל תלוי בכם חבר'ה, וכמובן אם אתם יכולים, לא סתם ככה. והלוואי שתוכלו באחד מהימים. ובגלל שממש עכשיו היינו פרארי 599 GTB, אז זה סקרן אותי לגבי מה המחירים של הרכב הזה. אז אני רוצה לראות אה, עוד אה, מכירה של הרכב הזה. וואו, זה שיא. קבלו איזה טירוף של הפנים. לא יודע למה זה משכיר לי את מקדונלדס אני לא צוחק איתכם, בגלל האדום וצהוב? ההגה פה בול כמו שאני אוהב, החגולות פה בול כמו שאני אוהב, התחתית גם, למרות השחור הזה, זה קצת לא, אבל בסדר, הדשבורד גם, אבל השילוב של הצהוב עם האדום זה בכלל פסיכורוב. פסיכי, מטורף. רגע, אז מה יש לנו פה? וואו, רשום פה שזאת פרארי אחת מתוך אחת בכל העולם. פרארי 599 GTB בשנת, משנת 2008, זאתי גם, אה, זאתי הרבה יותר קלה. זאתי במחיר של קרוב ל-550 אלף שקלים. בואו נראה איזה יד היא, בואו נראה כמה מיילים, כן, מספר מייל 7,000. כן, לא, לא חרשו עליה, אה, די שמונה אפשר להגיד, די שמורה, כן. מספר צילינדרים, הנה, 12, V12, אם אני לא טועה. או שזה לא צילינדרים, ה-V12, לא יודע. מה עוד צריך לבדוק פה? שנת 2008. אחד מתוך אחד בכל העולם. זה כאילו הדגם משנה, ומה זה מטופח? הופה, למכירה מעט סוחר. בטח שמעט סוחר, למה? כי פה אפשר לראות עוד כל מיני רכבים. מאחורי הפרארי, הנה עוד פרארי, אם אני לא הנוטו פרארי F355 ברלינטה. ברלינטה. איזה שם, איזה שם יפה זה? גם קצת מצחיק. אם אומרים את זה במבטא כלשהו, אז הוא מצחיק. ברלינטה. ברלינטה. כן, אחלה פרארי נראית מרשימה, למרות שאני לא יודע למה להתייחס, לרכבי הפרארי האחרים שאני רואה בתמונה, או לפרארי 599i? כן, היא נראה לי די שמורה, ואם זה מסוחר, זה, יש בזה משהו שזה יותר טוב מאשר בן אדם פרטי. בן אדם פרטי יכול להיות נוכל וגם סוחר. אבל סוחר, אם הוא אמין, אז הוא מטורף, כולם הם ימליצו עליו. בן אדם פרטי זה לא עובד ככה. אם בן אדם פרטי הוא מצוין, אז פשוט הפרארי אה, כבר מכורה, מישהו כבר קנה, אתם מבינים? לסוחר תמיד יהיה עוד פרארי למכירה ועוד פרארי למכירה, זה העבודה שלו. הנה, אותה אחת שראינו. אני רוצה לראות אחת אה, דומה לזאת שראינו. <coughs> Opa, פה יש לנו אחת, אה, אפשר להגיד, הכי חדשה שראיתי עד כה. וגם היא מוצאת מוצא חן בעיניי, בגלל השילוב של הלבן עם מה זה קרבון פייבר אה, בצד. אהבתי גם את הג'אנטים, אז יש לנו פה פרארי 599, זה GTB או GTO או HGTE, איך שזה נקרא, כן HGTE, רגע, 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 אוטומטי, בסדר, אוטומטי. דלתות שתיים, בסדר, אני רואה שיש פה שני דלתות, מה אתה רוצה? רגע. איזה בעלות? למה אני לא רואה איזה בעלות? אצליח פה לראות את הבעלות של הפרארי ההיא. מספר המיילים, הנה, 8,363. זה נראה לי די נמוך, לא כמו הפרארי, אחת הקודמות, אני לא זוכר איזה פרארי זאת, היא הייתה ב-70,000 אם אני לא טועה. יאללה, לא יודע כמה פרארי, אני כבר מראה לכם בסרטון הזה, אני לא מסתכל על הזמן, זה לא אכפת לי מי שאוהב את התוכן שלי, מי שאוהב אותי. ואוהב פרארי, אז הוא יישאר מתחילת הסרטון עד הסוף הסרטון. וככה אני הייתי נשאר אם מישהו היה עושה סרטונים על פרארי, אבל לצערי הרב, אין באמת מישהו שעושה סרטונים על פרארי, אה, המון סרטונים על פרארי בארץ. יש את אילי סופרקארד, שהוא אפשר להחשיב אותו כחבר, מדי פעם הוא עושה סרטונים על פרארי. אבל לא, לא יותר מדי. הופה, יש לנו את הפרארי ההיא. הופה, סליחה, עוד פעם תסלחו לי. זה קצת מוזר, השילוב של הצבעים. לא הצבע לבן ושחור, השילוב של המיקום, למה זה ככה. מעניין, זה מעניין אותי יותר אם זה שחור או קרבון פייבר. נראה לי שזה רק צבע שחור. איי, אני לא יודע, משהו פה לא טוב עם הקול שלי? נראה לי, אני צריך לשתות קצת תה. אחלה מושבים. כן, חתיכת מושבים, יש לפרארי ההיא. מה עוד? אני יכול לראות איזה התמונות של המנוע הוא נותן לי? לא. ש... באמת, פרארי מטורפת. אפילו הסמל של פרארי בצד, רגע, אני אראה לכם. הנה, זה הוא מקרבון פייבר, שזה מיוחד. זה לא ככה בכל פרארי. אני יודע, אתם לא רואים את זה באיכות מושלמת, אבל אתם הבנתם אותי. אתם יודעים איך זה בא, זה בא תמיד בצבע צהוב. ופה זה בצבע שחור, כי זה קרבון פייבר, זה לא... צבע שחור זה carbon פייבר, טעות שלי, קליפר צהוב, ג'אנט, uh, מרשים. טוב, יצאתי לדף הראשי, אז הנה המחיר של הפרארי 599 GTB שנת 2008, שראינו אותה מזמן, יצאתי לדף הראשי של הפרארי 599 למכירה, נראה לא, לי רשמתי, כן, פרארי 599 GTB למכירה. אז אפשר לראות פה את הטווח מחירים, uh, עד 500 אלף הגג, אבל uh, יש 100 אלף פחות. 100 אלף יותר, זאת שראינו, 335 אלף שקלים והרוב פה הם באזור 400 אלף שקלים, משהו כזה, מעל אפילו, יש לנו פה אחת שחורה בשנת 2008, בצבע שחור מת אם אני לא טועה, הפנים הוא צבע אה, בסדר גמור, לא הייתי אומר מושלם, מה שקצת אה, מעצבן אותי אפילו, או שזה בגלל התמונה עצמה, אני לא רואה את הלוגו של הסוס לא כי אין, כי אין דבר כזה אין. אם אין, זה לא טוב בכלל. אני מוריד 100,000 רק על זה, תאמינו לי. למרות שזה לא עובד ככה, תכלס. זה לא עובד ככה. טוב, אז הצבע פה זה לא שחור מת, זה שחור רגיל. לא, בעצם אני לא יודע, חבר'ה, אני לא יודע. נראה לי שחור רגיל, לא שחור מת. אה, מספר המיילים 17,666. אחריות אה, לא צוין, למכרה מעט סוחר. בטח סוחר, סוחר לא מציין כמעט שום דבר ברכבים שהוא מוכר ו-12 מה רציתי? בעלות? למה אני לא רואה איזה בעלות זה? איזה מספר יד? רביעית, שלישית, ומה? בלק! איך זה עובד חבר'ה? איך זה עובד? איך זה עובד? לפני הזאת נסיים את הסרטון מה יש לנו פה? יש לנו פה פרארי מיוחדת בעיניי כל פרארי מיוחדת פרארי 360 ספיידר, מצחיק שהפירוש של זה עכביש, שנת 2002. בואו נראה לכם uh, תמונות, תוך כדי זה נתמקד במפרד ומחיר, מחיר שלה הוא 260 אלף שקלים, שזה מצוין, רק לא הבנתי מה הקטע של הספוילר הזה, מה זה רכב דרג? כאילו זה מיוחד? רגע, גם הג'אנט, הוא החליף ג'אנטים כאלו. הוא... קטלנים, הוא, גם שם, הוא גם שם ליפ קדמי וגם בצד, אני לא יודע אם זה מקרבון פייבר או סתם כזה גומי, תראו את הספוילר שהוא הרכיב לפרארי, מן הסתם זה לא בא ככה, הג'אנטים גם לא בא ככה, אחלה של רכב, גג נפתח כפי שאתם מבינים, אפשר לראות פה את הג'אנט בבירור, ג'אנט, אתם יודעים אם זה נקרא חתך נמוך, אולי כן אולי לא, אפשר לראות פה את הספוילר בבירור, למה לא נותן לי לראות, הופה. אני לא אהבתי, לאהבתי כי זה מוגזם בעיניי לגבי הפרארי הזאת ולפרארי הזאת אין גג קשיח, יש גג מבט כפי שאתם יכולים לראות והבעלים, איך אני אקרא לזה, קצת, לא נגיד רצה להשוויץ אבל פינק את עצמו, אפשר להגיד פינק את עצמו ושם כל מיני תוספות בעיניי שזה מיותר כל הליפ הזה או מה שזה לא יהיה אבל בתכלס נראה לי שזה טוב מפני למשל אבנים או דברים כאלה, אבל הוא לא שם את זה נראה לי בשביל זה. נראה לי הוא שם את זה בשביל הקטע של התוספות, כמו, ש... כמו שהוא שם את הספוילר וג'אנטים הוא החליף. אחלה פרארי מרשימה. הספל... הספוילר הזה הוא די גבוה, ובשביל לראות את המנוע שזה פה נראה לי צריך לעמוד על קצות האצבעות מרוב הספוילר הזה. בחיים לא ראיתי ספוילר כזה לפרארי. לרוב יש את הספוילר האלה לרכבי דרג. אז כפי שאמרתי לכם, יש לנו פה פרארי 360 ספיידר, שנת 2002. מחיר, 260 אלף שקלים. הלוואי והייתי, והייתי יכול לקנות והייתי מתמק, מתמקח איתו על המחיר והייתי סוגר את זה ב-200 אלף שקלים, אבל זה לא היה נגמר פה. יש את כל הקטע של ההובלה ועוד אה, דברים, נו באמת. חסר, לא חסר. מספר המיילים, קרוב ל-30 אלף. 27,588 שוכר למכרה מעט שוכר. אוקיי, זה חדש, לא חשבתי שזה שוכר. הייתי, לא, למרות שבמיקום שהוא צילם את זה, אז לא נראה בן אדם פרטי. ואני לא אומר את זה כי אני עכשיו גיליתי שזה שוכר. גם פה אפשר לראות שהוא שם דיפיוזר כזה, הוא שינה את זה פה. הוא שינה את זה. זה לא הוא, זה... לא יודע אם זה, אם זה, באמת, אם זה באמת הסוחר, הסיף, הוסיף את כל התוספות האלו, או בן אדם פרטי. אני מאמין שזה בן אדם פרטי. כי אם זה סוחר, מה, מה עלה לך בראש? אתה רוצה לקבל עוד יותר כסף על התוספות האלה? לך מפה, מה אתה דפוק? זה לא עובד ככה. באמת, לא נראה לי שזה מקרבון פייבר, נראה לי שזה מגומי. זה מאוד מכוער, כי יש פה את הרווח הזה, וככה הפרארי בנויה, וככה היא באה. וזה לא מתאים עם, הספויל, עם הספוילר, עם הליפ. אז תורי את הליפ וזהו, חבר'ה. באמת, שיוריד את הליפ, מה, מה הקטע שלו? מה הבעיות שלך? הופה. פיראדי מרשימה, אין אותה בישראל. אין אותה. יש לי דגם כזה למכירה. ברוקלין מוטורס. שים, שים, שים... שעשים פרסומות, כן? של הסוכנות רכבים על המנוע. פושטק. שיתבייש. מה, מה הוא חושב שזה הרכב שלו? עכשיו אולי כרגע זה שלו. אבל המטרה שלו זה למכור אותה, לא מעבר לזה. בעלות, אני רואה או שאני לא אראה. אני מחפש, תחפשו ביחד איתי. לא, לא, אני לא מוצא. סוג דלק ברור שבנזין. לא, אני לא מוצא, לצערי הרב. וואו, או, או, עכשיו יש עוד, עוד תמונות, ידנית, כפי שעכשיו אנחנו רואים ביחד, ידנית. איזה יופי, צילם מהטלפון, כמו שאני מצלם סרטונים, מהטלפון שלי. יפה שרואים את הפנים, קרבון פייבר, איזה הגה חמוד, הגה ישנצ'יק, כי זה פרארי שהיא קצת ישנה. וואו, זה יפה. מה זה הדבר? למה זה בצבע הזה? כאילו זה הלך עם הזמן. המסך הזה, זה... הפרארי ההיא, לא נראה לי שהיא באה עם המסך הזה, נראה לי זה תוספת. ובכללי, כאילו, לא, בחייכם, לא נראה לי שצריכים מסך מולטימדיה לפרארי, כי זה פרארי, מה אתם צריכים מסך? לשירים? תשמעו שירים באוזניות מצידי, מה? או בסוף, זה חלק מהמנוע אם אני לא טועה. והנה המנוע, האגדי. למה זה נראה כאילו שפה עשו צביעה חדשה לעומת המנוע עצמו, פה. וגם פה, כרום כזה מדי, נוצץ. זה הג'אנט. ג'אנט, חתיכת <אח> ג'אנט הייתי, אני חייב לציין. היה סרטון ארוך, לא היה קל לצלם אותו כל פעם עם עצירות, כי לדבר לטווח ארוך זה לא קל, צריך קצת עצירות, לנשום, אתם יודעים, לשתות כוס מים, אז רק בשביל זה אשמח מאוד שתיתנו לי בלייק, ותירשמו כמנוי לערוץ היוטיוב שלי, ואני מקווה ורוצה להאמין שנהניתם מהסרטון. כי אם אני הייתי אוהב פרארי והייתי מסתכל על מישהו שיש לו ערוץ שקשור רק לפרארי והייתי רואה לא את הסרטון הזה, אז הייתי נהנה. כפי שאמרתי לכם, אין דברים כאלו בארץ. אין באמת חבר'ה שמעלים תוכן כביכול רק על פרארי. חוץ מ... אבישק פרארי. כי פרארי, זאת... כי פרארי זאת אהבת חיי, באמת. לא מצאתי עוד משהו שאני ממש ממש אוהב כמו פרארי. אם אתם לא זוכרים, אם אתם זוכרים ולא זוכרים, אז יש לי עוד אהבה שהיא די גדולה, אופני ספורט. שזה אפילו התחיל לפני הפרארי. אבל זה לא גדל כמו הפרארי. פרארי זה פשוט רק התפתח וגדל. וכל פעם אני עושה סרטון חדש לגבי פרארי. אז נתראה בסרטון הבא חבר'ה, ותקבו אחריי ברשתות החברתיות שלי. יוטיוב, פה תעשו סאבסקרייב, לייק, תירשמו כמנוי, אינסטגרם, טיק טוק, תצטרפו לקבוצה שלי בפייסבוק, דגמי פרארי. ואני בעצמי לא יודע על, על כמה זמן עומד הסרטון, בעריכה אני אראה, וזה לא מפריע לי שזה כזה ארוך, דווקא זה משמח אותי, כי באמת מי שאוהב את התוכן שלי, הוא יישאר לצפות מההתחלה עד הסוף אני מאמין, מי שאוהב אותי, ומי שאוהב פרארי, ואני אעשה עוד כמה סרטונים על פרארי למכירה מהאי בי נפרד בסרטון הבא. צ'או!